ערב טוב ושבת שלום לכם. 70 יום מאז נכפתה עלינו המלחמה הזאת בעזה בעקבות אירועי ה7 באוקטובר. השבוע הזה ייזכר כנראה בעקבות נפילתו של מפקד גדוד 13, תומר גרינברג. גדוד 13 גדוד מיתולוגי, והוא שילם מחיר כבד. הוא שילם מחיר כבד כבר ביום הראשון של המלחמה ב7 באוקטובר, כש42 מלוחמיו נפלו בקרבות להגנת העוטף. בהמשך המהדורה נחזור אליהם, אל פלוגה אחת, פלוגת ב', שחייליה ולוחמיה חירפו נפשם בהגנה על בסיס נחל עוז, ששמו נקשר גם במחדלים שהובילו לתקרית הזאת, אבל הם ניהלו קרב גבורה תוך חירוף נפש. גדוד 13 במרכז השבוע, במרכז תוכניתנו. קודם כל, אנחנו לדברים שפורסמו היום, כאשר מותרים לפרסום שמותיהם של 3 לוחמים שנפלו בקרבות ו3 חטופים שנרצחו בשבי חמאס וגופותיהם חולצו. רב סמל ראשון תומר שלמה מיארה, בן 28 מנתניה, לוחם בגדוד ההנדסה 710, נפל בקרב בדרום הרצועה. רב סמל במילואים שי אוריאל פיזם, בן 23 מקיבוץ עין הנציב, מפקד טנק בעוצבת עקבות הברזל, נהרג בקרב בדרום הרצועה. סמל עוז שמואל ארדי, בן 19 מקיבוץ חצור, נהרג אתמול בדרום הרצועה. הוא היה לוחם בגדוד ההנדסה 603 של עוצבת צער מגולן, נפל בקרב בדרום הרצועה. צה"ל הודיע היום כי חילץ את גופותיהם של 3 חטופים שנרצחו בשבי חמאס. סמל רון שרמן, בן 19 מלהבים, נחטף בעת שירותו כמש"ק תאום וקישור במטק עזה. רב טוראי ניק בייזר, בן 19 מבאר שבע, נחטף בעת שירותו כנהג במטק עזה. ואליה טולדנו, בן 28 מתל אביב, נחטף מהמסיבה ברעים. יהי זכרם ברוך. זה היום ה70 ללחימה. כאמור, במוקד היום הזה אזעקות שנשמעו אחר הצהריים בירושלים והסביבה. לראשונה מזה חודש וחצי לא היו נפגעים, הותרה נפילה בשטח פתוח באזור בית שמש. צה"ל מדגבר את כוחותיו בגבול הצפון, זאת על רקע הירי הבלתי פוסק וחילופי האש עם חיזבאללה, כאשר בינתיים מנסים במערב לכוון את ישראל לפתרון דיפלומטי בנוגע ליום שאחרי בגבול הצפון. בדרום, הקבינט אישר היום לראשונה סיוע הומניטרי שייכנס גם דרך מעבר כרם שלום. השרים בן גביר וסמוטריץ' התנגדו, ובאופוזיציה תקפו החלטה מבישה. ומחושך לקצת אור ותקווה, נוגה וייס, בת ה-18, ששבה לישראל לאחר 50 ימים בשבי החמאס, יחד עם אמה שירי, חזרה אתמול לראשונה לביתה ההרוס בבארי, להדליק שם נר שמיני של חנוכה. 70 יום וקצת אור, לפחות בסופם. אנחנו כאן עם הכתבים והפרשנים שלנו, ומתחילים בכותרות שלכם ביום הזה. רועי שרון, קודם כל בנוגע להמשך הלחימה בעזה. אז כמו שאנחנו רואים בימים האחרונים, הלחימה מתנהלת לקרבות קשים, גם בדרום הרצועה וגם בצפון הרצועה. כנראה שהערכות והציפיות והתקוות על כך שחמאס לקראת קריסה באזור צפון הרצועה, וצה"ל עוד רגע משלים את השליטה שלו באזורים האלה של צפון הרצועה, היו קצת מוקדמות. יש שם שבירה ויש שם מתקרבים לנקודה הזאת, כן, יש הרבה פחות יכולת של חמאס לשלוט ולפקד על החוליות שלו, הרבה מהפקודות לא מיושמות, הרבה מהפקודות לא מגיעות, אבל חוליות שהן יכול להיות חוליות עצמאיות, ששואבות את הציפיות ואת הכוונות של המפקדים שלהם, גם בלי שהם מקבלים הנחיות בקשר, הם אלה שפועלים, אותם מחבלים, כמעט באופן עצמאי, עם חוליות שלא כל כך מתקשרות עם הפיקוד, כי הוא חוסל או נותק הקשר, הם המחבלים שמצליחים להילחם בכוחותינו, ומצליחים להפתיע וגם לצערנו לגרום לעבדות. ועדיין בצה"ל מעריכים שהאזור הזה של צפון הרצועה, יש עדיין כמה כיסים, כמו שאנחנו רואים, כיסי התנגדות, אבל זה עדיין מתקרב לנקודה הזאת שיוכלו להגיד שעדיין, שיש שם יותר שליטה ממה שהייתה, עד שזה יהיה טוטלי, אבל צפו לנו עוד הרבה זמן שם, כשבדרום הרצועה, בח'אן יונס, התמרון מתקדם, אבל בפרמטרים ששם צה"ל מאוד מנסה להביא שם הישגים, ולרכז את המאמצים בחיסול בכירים, בהשמדת היכולת התת קרקע, ושם יש עוד הרבה עבודה
וזה צפוי להימשך עוד זמן רב. כן. סולימאן מסווד, צפוי להימשך עוד זמן רב, אומר רועי, וזה כמובן פוגש את העמדה של ארצות הברית. ג'ק סאליבן, היועץ לביטחון לאומי, מגיע אליהנה לכאן אתמול. עד כמה חזקה הדרישה האמריקנית לקיצוב הזמן שזה ייקח? אפשר להגיד, מואב, שיש הסכמות זהירות בין ארצות הברית לבין ישראל לגבי המשך הלחימה, אבל המשך שלב ב' של הלחימה. כפי שאמרת, ג'ק סאליבן שעוזב את ישראל היום מקיים ישיבות עם קבינט המלחמה, עם הבכירים הישראלים וגורמים מדיניים בירושלים, שחלקם גם השתתפו בישיבות האלה, אומרים לנו שסאליבן לא הציב לנו דדליין לסיום שלב ב' של הלחימה, השלב שמתקיים כרגע. הערכות גם בישראל, מואב, בקבינט המלחמה וגם בארצות הברית, שהשלב הנוכחי, הלחימה בח'אן יונס, הלחימה בכלל בדרום רצועת עזה, תיקח שבועות, כמה שבועות, לא נוקבים שם במספר מדויק, כי גם לא רוצים, ארצות הברית לא רוצה להגביל את ישראל, וגם צריך להגיד, ארצות הברית לא מנהלת את המלחמה בהקשר הזה, הם מייעצים, וזה מה שהם עושים. יש ציפייה שהשלב הזה יימשך כמה שבועות, ולאחר מכן לעבור לשלב הבא, שזה מבצעים נקודתיים נגד חמאס בדרום הרצועה, תוך כדי החזרת תושבי הרצועה שנרקמו בבתיהם בצפון, וגם הגברת הסיוע ההומניטרי שנכנס לרצועת עזה.